צהל פרסם הבוקר את נתוני הגיוס והשירות לפי ערים, כתבנו הצבאי נועם אמיר, השנה יש מהפך ברשימה. יש מהפך ואני חושב שיש גם תמונות מאוד מאוד מעודדות מהנתונים, אבל גם יש תמונות קצת, אני חושב, עצובות, העובדה שלמשל אף אחת מארבע ערים הגדולות לא נמצאת בראשי הרשימות, אני חושב שזה נתון מדאיג מאוד, שצריך לבדוק למה, צריך לנסות להבין איך כן מעודדים גיוס כן, ומיצוי. מעורבות. גם נכון, אבל מצד שני, כשאתה מסתכל על ערים מהפריפריה, כמו צפת למשל, ששם יש אחוז דתיים, חרדים, גבוה מאוד, ובכל זאת היא נמצאת במקום השני בהבאת נשים לקצונה, זה נתונים שהם מאוד מכובדים. המקום הראשון תופסת גבעת שמואל, היא מחליפה מקום עם מודיעין מקבים רעות, שרגילים כל הזמן לתפוס את המקום הראשון, אבל פערים לא כאלה גדולים. כן, הנה אנחנו יכולים לראות חלק מהנתונים. אלה הנתונים, השיעור של הקצונה והמיצוי שם, ובעיקר זה לנתונים למשל בקרב נשים, בקרב גברים כמובן, אחוזים גבוהים מאוד, מתקרבים יותר ל-90 אחוזים. בקרב שלושת בתי הספר המובילים לגיוס קרבי, אנחנו מוצאים את ישיבת בני עקיבא סוסיא עם שיעור גיוס מדהים של 97 אחוזים, כשכמעט כולם שם מגיעים לשירות כן. קרבי. כן, מיד אנחנו נדבר מדהימים. איתם. ושוב, כמו שציינתי, בקרב נשים שמגיעות לקצונה, הרי נושא הנשים מבעבע מאוד בחברה הישראלית בשנים האחרונות, בעיקר בתקופה האחרונה, אז מודיעין מקבים ראות שוב במקום הראשון, אבל צפת, הנציגה היחידה מהפריפריה שנמצאת בשלושת המקומות הראשונות בכל כן, הטבלאות. כן, וכמו שאמרת, מי שמוביל את רשימת בתי הספר הקרביים היא הישיבה התיכונית בסוסיא. נגיד שלום לרב נועם פרל. שלום מדנה. אצלכם כמעט 100% של גיוס לקרבי, אז איך ההרגשה להוביל במדד המבורך הזה? בינינו מדדים לא עושים לנו את זה, החיים עושים לנו את זה. החבר'ה, הבוגרים, ברוך השם, אחלה נהדר. הנתונים האלה הפתיעו אתכם? לא, ממש לא. מה עוד שהם לא כל כך שונים מהותית מיתר הצמרת, ברוך השם, נהדר. החבר'ה מתפתחים כמו שצריך, כמו שאנחנו רוצים. שהצבא זה רק תחנה אחת בדרך, זה עוד לא דבר אמיתי. החיים עוד מחכים להם אחר כך. יש משהו מיוחד אצלכם בישיבה התיכונית שאולי גורם ככה לבוגרים שלכם להיות יותר קרביים מאחרים? קודם כל, התשתית שלהם, אנחנו תחנה אחת בחיים שלהם. זה מתחיל מהבית, תנועת נוער, ממשיך בישיבות גבוהות ומכינות. בתחנה שלנו, אנחנו משתמשים בבית המדרש שלנו בתור חדר כושר. חדר כושר לחיזוק שרירי עמידות, חדר כושר לחיזוק אהבת ארץ ישראל. וברוך השם, זה הולך כנראה די טוב. אז אתה חושב אולי שמוסדות חינוך אחרים צריכים אולי לאמץ איזה שהם פרמטרים חינוכיים שאצלכם הם יותר ברורים מאשר אצל האחרים? למעשה, מי שממצאים דברים מהחוץ הם לא אותנטיים. אנחנו מביאים את עצמנו, רק על עצמנו נספר ידענו. אנחנו משתדלים מאוד מאוד לעבוד עולם המידות של החבר'ה, להטמיע בעצמנו, בכולנו ביחד, את ה... נאמנות, מסירות, חשיבה, יצירתיות, עין טובה, להיות חדורי מטרה. ובסופו של דבר, הדבר הזה מצמיח, אנשים מסוג מסוים. במקביל, בגלל שהישיבה היא ישיבה סביבתית, זאת אומרת שאנחנו המון המון בשטח, אנחנו יוצאים לסיורים, סדנאות, מכירים את ארץ ישראל ברגליים, בלב, במוח, בידע. בסוף כל המכלול הזה יוצר אישיות מסוימת, שהצבא הוא הראשון שכותף את הפירות. אבל זו תחנה ראשונה, אחר כך יש להקים משפחה, לתקן את החברה, לתקן את העולם, לחזק את המדינה. ברוך השם, אנחנו מתחילים ברגל ימין וזה נשמע טוב. איזה יופי של ערכים. אז כשמדברים על שבר בין צהל לציונות הדתית, אז זה סוג של פייק ניוז, אפשר לומר? זה לא סוג, זה הפייק שבניוז. אין צל של דבר כזה בכלל. עברנו את הגירוש מגוש קטיף, עברנו מהלומות קשות וכואבות, אנחנו עדיין פה מחייכים, בוטחים בדרך, באחדות של כולנו, באחווה של כולנו, שום דבר לא שבור אותנו, אנחנו כאן כדי להישאר כאן לעולם. הרב נועם פרל, תודה רבה לך על השיחה הזאת. בהצלחה לכולנו.